אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תהיו לי גוי קדוש, מרומם מכל העמים. במה זה מתבטא? אתם תהיו שונים בהתנהלות שלכם. יש ברית מילה אצל יהודי. יהודי קם בבוקר, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה הולך לעבודה? גם גוי הולך לעבודה. מה ההבדל? אתה קם בבוקר, איך תזכור שאתה בן מלך? קודם כל שים כתר על הראש, קוראים לזה תפילין. תלבש גלימת מלכות, קוראים לזה טלית. בוא אליי לבית שלי, לבית השם, לבית הכנסת, תדבר איתי בתפילה, תפילת שחרית, עכשיו לך לעבודה. אבל קודם תזכור שאתה בן מלך. זה אפילו לפי הפשט, מי שנכנס לעומק, מה הציצית, 8 חוטים, מה הסודות שיש שם, התפילין. בספר המהפך, בחלק הראשון, הבאתי את המחקר שקיבלתי מפיזיקאי שבדק את זה. הוא שמע בהרצאה בבאר שבע לפני שנים שדיברתי שתפילין, מה שהמקובלים אומרים, זה כמו להבדיל אנטנה שאתה שם על הראש, איפה שרח אצל התינוק, זה שער הכניסה למוח. מי שורשי השיער ומעלה אסור שירד למטה. מי שאין שיער, אז איפה שפעם היה שיער, משם והלאה, זה שער הכניסה. קולט אור אלוקי, מזרים לתוך המוח. על הזרוע, על השריר, אתה שם מול הלב, קולט אור אלוקי, מזרים ללב. הלב מקום הרגשות, המוח מקום המחשבות. יהודי מניח תפילין כל היום שלו אחרת. בעבודה הוא מצליח יותר, עושה פחות טעויות, יותר חושב נכון, כי המוח שלו קיבל מנה של אור. מכעיסים אותו, קל לו להתגבר, כי הלב קיבל מנה של אור. מצוות עשה דאורייתא, מרוויח עולם הבא, עולם הזה, זה כלל גדול שכותב הרמב"ן, שאומנם המצוות נועדו בעיקר לרוחניות של האדם, אבל הקדוש ברוך הוא סידר בכל מצווה שהאדם מרוויח גם בעולם הזה, לא רק בעולם הבא. גם בעולם הזה הוא מרוויח. יש היום מחקרים שבאוכל כשר, כמה הוא בריא, יש מקומות בעולם שאין הרבה יהודים. והמחיר של האוכל הכשר הוא פי כמה וכמה מאוכל לא כשר. בשר וכדומה. ורואים שהאוכל הכשר נרכש במספרים לא נתפסים. ניסו להבין, יש פה קצת יהודים. והכשר יקר מאוד. המון גויים מתברר שהם קונים כשר בשביל הבריאות. כל פעם מתפרסם בעיות בריאותיות שיש במאכלים הלא כשרים, אז יש גויים שהחליטו אני אוכל רק כשר. אם יש הכשר הוא קונה, בלי זה לא קונה. אנחנו לא עושים את זה בשביל הבריאות, אבל מרוויחים גם בריאות. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם אל תאכלו מה שהגויים אוכלים. גוי שיאכל מה שהוא רוצה. יכול לאכול בעלי חיים טורפים, בעלי חיים מאוסים, עטלפים, מה שהוא רוצה שיאכל.